מסתבך כלכלית מבחינת הנכסים, הוא ממשיך לעבוד והוא ממשיך להצליח לחיות. ברגע שהוא באמת חלה, הוא לא יכול יותר לעבוד, הוא גם לא יכול יותר לנהוג מבחינה בריאותית, והוא בעצם מאבד את היכולת שלו להתפרנס. וזהו, וכאן אתה נזרק בעצם לסיטואציה שאתה, מבחינת מדינת ישראל, אתה אמור לחיות מהבטחת הכנסה, והסכום היום הוא 1,730 שח לחודש. מי יכול לחיות מ-1,730 שח לחודש בדיוק? אי אפשר, כן. מדי פעם, זאת אומרת, בתקופות שמצבו הבריאותי יותר חמור, אז הוא מצליח כן לקבל... אבל ממה הוא חי? איך הוא חי מהסכום הזה? אז מה שהיה זה שבשנה שאחרי הגל הגדול של 2011, הוא בעצם קיבל ממישהו, מחבר מהתקופה הקודמת, הוא קיבל דירה לגור בה בחינם לשנה. ובגדול, כשאנחנו הסתכלנו על התיק שלו במרכז הזכויות, אמרנו שלפי כל הקריטריונים הוא צריך לקבל סיוע בשכר דירה. ואז הוא אמור לקבל בתוספת של לפחות 500 שקל לחודש, וזה, יחד עם עזרה מהמשפחה, הוא היה אמור להצליח. איך הגעתם אליו? איך נוצר הקשר שלכם? בעצם משה היה פעיל במעל החיפאי ב-2011. זה בעצם באותה תקופה הוא עובר לגור בחיפה, כי הוא מקבל את אותה דירה בחינם בשכונת הדר. ושם הכרנו, והאמת היא שאני לא ידעתי שלמשה יש קשיים, ובאוקטובר הקבוצה החיפאית המשיכה להימשך במהלך 2011 וגם אחרי. ובאוקטובר 2011 ניגש אליי מישהו מהחבר'ה ואומר לי, עידי, תקשיבי, משה צריך את עזרתך במיצוי זכויות, ואז ניגשתי אליו ושאלתי אותו, הצעתי לו בעצם את העזרה של מרכז הזכויות של רבנים מהזכויות האדם, והוא אמר לי, זה לא יצליח. אמרתי לו, משה, די, נו, אני, יש לי מאות הצלחות, אני, תן לי לנסות. להשיג את הזכויות שלו. כן, להשיג את מה שמגיע לו. ומה קרה? מה שקרה זה שהתחלנו לעבוד, ומכתב אחרי מכתב, ובקשה אחרי בקשה, ולא הצלחנו. לא הצלחנו, זה משרד השיכון? לא הצלחנו, זה רבנים מהזכויות האדם, לא הצליחו לגרום למשרד השיכון להבין שהבן אדם, למשה הגיע לקבל סיוע בשכר דירה לפי הקריטריונים של משרד השיכון. למה לא קיבל אותם? אני לא יודעת, הם לא מנמקים. כן. סיוע אחר, סיוע נפשי, סיוע... אז אוקיי, משרד השיכון לא עונה לפניות ולא מנמק. מה קורה בלשכת הרווחה? איך משה סילמן מגיע למצב שהוא מרגיש שהמדינה... כשהגענו לסוף השנה הזאת, שהוא כבר היה צריך או להתחיל לשלם שכר דירה או לפנות את הדירה שהוא גר בה, וראינו שמשרד השיכון לא זז, אז עשינו בעצם שתי פניות. פנייה אחת, אחד הפעילים באמת ליווה אותו למחלקת דרי רחוב. כי בעצם הבן אדם שנה שלמה כבר גר בחינם על חשבון מישהו אחר. אם לא היה לו את הבן אדם הזה שהוא מכיר, הוא כבר היה מגיע לרחוב. שמעת הומלס. כן. בהגדרה של משרד הרווחה זה דר ספות מה שמשה היה, כי הוא בעצם חי בדירה של מישהו אחר. כן. אז זה שלב אחד לפני דר רחוב. אז כשהם הגיעו למחלקת דרי רחוב, אמרו שעד שהם לא רואים אותך ברחוב 3 חודשים, הם לא יכולים לעזור. מה? כן. אי אפשר לעזור בלי שאתה יוצא לרחוב? בוא תהיה הומלס ל3 חודשים, ואז... תהיה הומלס ל3 חודשים, תעבור את כל הפגיעה... מה, הם השתגעו? תשאיל את האנושיות שלך? לא, זה הקריטריון במדינת ישראל. כדי לקבל מעמד של דר רחוב, אתה צריך להיות... עובדי משרד הרווחה צריכים לראות אותך ברחוב 3 חודשים. זה לא נתפס. זה עד היום, זה לא השתנה. ואז מה קרה? אוקיי, זה הקריטריון הבלתי מובן. וגם הגשנו בקשה, גם הוא הגיש בקשה למשרד הרווחה לקבל סיוע חירום של חודשיים, וגם על זה עד היום לא התקבלה תשובות. אנחנו לא יודעים אם הם התכוונו לתת. לא ענו. לא ענו, העובד הסוציאלי לא ענה לו. בואי נמשיך את הסיפור עד הסוף הטרגי. ואז היה, זה ממש היה, זאת אומרת, הוא היה צריך לשלם את השכר דירה, ולא היה לו. והוא כל הזמן אמר לנו שלרחוב הוא לא יגיע. שאין סיכוי בעולם שהוא הולך לגור ברחוב. והוא גם אמר, והוא הבין שהסיטואציה שלו היא לא סיטואציה של בן אדם אחד. זאת אומרת, הוא לא לבד בסיטואציה הזאת, הוא רק היה באמת בין היחידים שהיה מוכן לעשות מעשה מחאה. כן. כמו שהוא עשה, לא שאני מעודדת את זה חלילה. לא, ואז הוא אמר לנו, ביום שישי לפני אותה הפגנה, הוא אמר לנו שהוא הולך לעשות, המשפט שלו זה, אני את הפרוטסט שלי הולך לעשות לבד, כי ניסינו
ניסינו לשכנע אותו שביום ראשון בבוקר נפגין מול עמידר בחיפה וכל מיני דברים אחרים שכבר, כי בכל הדרכים ההגיוניות שום דבר לא קרה, כולל חברת הכנסת אורלי לוי שניסתה לעזור. זאת אומרת, מכל כיוון אפשרי, וגם לא הצלחנו לקבל תשובות. אני עד היום, 5 שנים אחרי, לא יודעת, לא קיבלתי תשובות לשאלות ששאלתי. למה לא ישרו לו סיוע? אני רק אזכיר, עידית, למאזינים, שבדוח מבקר המדינה שפורסם על משרד השיכון, הסתבר ש-94% מהפניות של ועדת החריגים לא מטופלות כראוי. זאת אומרת, בכלל לא קוראים אותם. שזה מזעזע. אז אני מניח שנפלתם בסטטיסטיקה. לא פתחו את הפנייה שלכם, לא קראו אותה. לא, קיבלנו תשובה שזה נדחה, אתה רק לא יודע על מה זה נדחה. כן, ואתה לא מצליח להבין למה זה נדחה, כי לפי כל הקריטריונים שהם אומרים, למרות שהם לא קריטריונים מאוד ברורים, אבל אחרי 12 שנה מרכז זכויות, אני יודעת פלוס מינוס לפי מה הם מחליטים. זה לא, הוא היה אמור לקבל את הסיוע בשכר הבירה, והוא לא היה מוכן להגיע לרחוב, וזה המקום שלה. וזה לא קרה, ומה שקרה זה הנורא מכל. את ידעת שאת הרגשת שהוא הולך להתאבד? אני ידעתי שהוא הולך לעשות מחאה. אני לא ידעתי מה הוא הולך לעשות. אני ניסיתי לשכנע אותו, ואנשים אחרים ניסו לשכנע אותו לשתף אותנו במה הוא הולך לעשות, והוא סרב. אנחנו גם לא ידענו שהוא מתכן לנסוע לתל אביב. זאת אומרת, לא, בסוף ההפגנה בחיפה, בסוף ההפגנה בחיפה, אני עמדתי על הבמה ואמרתי, מחר בבוקר, 10 בבוקר, כולנו מול עמידר, דורשים צדק למשה. זה כששמעת שהוא התאבד? ששמעתי שהוא הצית את עצמו? כן. זה היה רגע מאוד קשה. זה היה רגע שהייתי בדרך חזרה מההפגנה הביתה, יחד עם 3 ילדיי באוטו, בגלל שמרכז הזכויות שלנו בחדרה, ואנחנו בדרך כלל לא עובדים בחיפה. אז בעצם כל הפגישות שלי, משה היו או אצלו בבית או אצלי בבית, הוא ממש היה בן בית, הילדים הכירו אותו. הילדים היו אז קטנים ב5 שנים. זאת הבכור שלי היה בן 9. כן. לא יכולתי להגיד כלום באוטו. ובעצם ביקשתי מהבן זוג שלי באמצע הדרך שפשוט יוריד אותי, כי הייתי חייבת להודיע על האחיות שלו, שלא ידעו. ומאותו רגע חזרתי הביתה אחרי 3 ימים. כן. בית חולים ותקשורת ובית חולים ואחיות שלו ולשבת לידו. אני רוצה להגיד שההתנהלות הזאת, התפיסה הזאת שדרי רחוב או אנשים שאין להם איפה לגור, לא חובתנו לעזור להם. היא תפיסה שדוחפת אנשים למקומות בלתי אפשריים. ברור. ויש 2 דוחות מבקר המדינה, ואין ספור דיונים על זה. והיחס לדרי רחוב בישראל הוא פשוט בלתי נסבל. יש לנו דר רחוב שאנחנו מסייעים לו במרכז זכויות, ואני באמת עובדת איתו כמו שהוא רוצה, כי ככה אנחנו מאמינים. וכשהוא יצא מניתוח אורתופדי נורא מסובך, והוא חזר לרחוב. והוא אמר לי, אני לא מוכן, וכל פעם אני אומרת לו, בוא נלך לרווחה. והוא אומר לי לא, ואתה יודעים מה? מלוות אנשים אחרים למחלקת דרי רחוב, אז אני מבינה למה הוא אומר לי לא. כי מנסים למשטר אותם ומכניסים אותם להוסטל, ש5 פעמים ביום הם צריכים להוכיח שהם לא נרקומנים והם לא פה והם לא שם. ולא באמת מושיטים להם יד במדינה הזאת. כן, הרב עידית לב, תודה רבה לך. תודה רבה. שלא נדע עוד סיפורים כאלה, והקריטריון הזה, דורון... 3 חודשים... 3 חודשים אחר אתה לא מקבל עזרה, אני לא מבין את זה. כן. מה התקנה הזאת, מה החוק הזה... לא, וגם תדע לך, שלום, שכל מה שקורה במשרד השיכון לגבי דיור ציבורי ורשתות תמיכה, הוא מזעזע ברמות שאי אפשר לתפוס.